לילה במיון, נאון דולק, זה מרגיש כמו סצנה, נכנס אומר אדם, האחות כבר פותחת מצלה. שומעת, את לא מבינה מפה, איזה סיפור? שולחת לחברה כאילו זה גלובס או עיתון בבחירה. אבל רגע נשמה, זאת לא רק אלות של הפסק סיגריה, יש כאן עוק זכויות החולת, והסודיות היא לא הצד שהילתה פה. לא מרימים ולא מפיצים בכל העיר, מי שנכנס לטיפול מגיע לו כבוד בלי עבר את שידור חי באוויר. מטופלת נכנס חיוורת כולה רד, הרופא שואל בלחסינית אולי קורונה על היד, צוות מתלחש לחכו ממנה שלא לא נפבע כולנו, כאילו זו לא אישה עם כאב אלא מפלצת שבחה מסרט תפני באולפן. אבל החוק נעמד, סוגר עניין בשורה, אין אפליה, לא צבע, לא מוצא, לא שפה, אתה רופאה, לא בלש, לא שופט ולא חוקר, טפל באדם, לא בסטריאוטיפ שדמיינת עד בחדר. זה חוק זכויות החולה, תקרא פעמיים, לא מרחלים, לא מפלים, לא משחקים בחיים שלך. זה חוק זכויות החולה, תרשום בשירים, כל מי שנכנס בדלת זכאי לטיפול בלי עיניים. זה חוק זכויות החולה, לא המלצה, זה לא אולי, לא נראה, זה חובה מקצועית במלואה, זה לא משחק, זה לא בדיחה למרפאה, זה בני אדם, זה חיים, אל תשכח שנייה. ראייה בקשר, אומללסית את מותה בראש העין, נהג ממלמל עזבו אותה, כרגיל היא מגזימה כל פעמיים. מה אתה רציני? שכחת למה אתה שם? לטפל בכל אחת ואחד, לא רק במי שמשלם מזומן, החוק צועק אין אח ורע לדבר, טיפול רפואי מגיע לכולם, זה לא נסבל אחרת, לא דוחפים בני אדם לפינה של רחוב, זה חיים לא נתון לדיון ולא ציפור בעיתון סתמי כתוב. מחכה דומם את השעון, מראה 8 בערב, משפחה מחכה בחוץ, רוצה לחבק להעביר כאב, אך עוצר, אין כניסה, זה הנועל אצלנו, הטוב לחוק מציץ מהדלת, תבדוק שוב, אך יקר, זה לא מדויק אצלנו. עם זאת שעת ביקור, תן להם לעבור, לפעמים חיבוק מרפאי או תמת טיפול שמוז רק בכל קר, לב הוא לא איבר רק פיזי, הוא סיבה לחיות, ולפעמים ביקור אחד מציל נשמה שנותרה בין כותלה מחלקות. זה חוק זכויות החולה,